כלל בחסידס, בפרט בשיחות של הרבה, שדיר בתחתונים צריך לבוא מצד המטה. בתחתונים זה לא רק מקום, איפה הדיר? בתחתונים. יש פה עוד כוונה שיבוא מצד התחתונים. המדרש הידוע, ואני המסחיל, אז גם פה בפרימיס התורה, זה צריך לבוא מצד הנגלה, מצד המטה, לא רק מצד גילויים של מיילה. שיהיה גדר התחתן, לא יהיה גדר אליין. ידוד המלך ביקש, גל עיניי ומיתם פלוס מתודסך. מה זה גל עיניי? פרימיס התורה זה דבורים נלומים בעצם, זה לא הבעיה עיניי, הבעיה של ניסטר. זה החפצת, לא רק הגברה. גל עין הפשעת, יש פה משהו שגולוי, רק אני לא רואה, יש לי בעיה, אז אני מתפלל גל עין. אבל זה לא גל עין, זה כל... תוריס הניסטר, זה יכול להיות דבורים גבוהים, נלומים, סטורים. הדבר צריך להתגלות. מה זה גל עין? זה מה שמסביר פה, התשובה יהיה שגל עיניי, שצורך לבוא מצד למטה, מצד גל עיניי. מיקל הרבה כותב, איפה מנומס בתוירה ל"ג בעומר? כותב מנומס בתוירה. מיקל הרבה אומר שזה מנומס ביאנקה ולובן, שעושה את הגל, עד הגל הזה, גל, זה ל"ג בעומר, עד הגל הזה. הרבה מרש ממשיך, אותו דבר, גל עיניי, והביטי פלוס מתרסך, הוא גם כל הגבוהים, גל. זה לא סתם, מתרב אומר, פה כתוב, עידה גל, גל דיל הגבוהים. זה לא נכונדה, יש פה הרבה עומק, זה לא סתם. התויכן של עידה גל, מה שיאנקב עושה, עם לובן, זה שום מרומה, זה העניין של הגבוהים. זה לא רק המילה גל, זה מילה למגימל, או, למדגים לגבוהים. זה לא רק זה. יכול להיות מתאים עם התוכן, אז היא באמת מתאים. ינקה ולובן זה מרמז על קדישה וקליפה, פשטס, כן, ינקה זה קדישה, אייסה זה קליפה, אבל על פי פנימיוס, לובן זה הפוך. לובן זה מרמז על קדישה מאוד גבוה. לובן אליין, לובן, פשיטס, הכהן גודל הלך מיום כיפר בגדל לובן, שזה מרמז על לובן אליין. ינקה אבינו עושה מחיצה. מה יש שם הסיפור? עד הגל הזה, ינקה אבינו בו, אני לא יעבר אליכם, אתה לא תעבר אליי. רש"י אומר, עד הגל הזה, אני לא יעבר אליך, אתה תעבר אליי, לרוע. אז רש"י אומר לרוע יש לעבור, יתויבר, אבל התויבר זה בקמת יהיה. לא, אני יכול לעשות איתך מסחר, אתה יכול לעשות איתי מסחר, אבל לרוע לא יעבור. אז הרי במפן שלי ברוכניאס, שקליפ כדי שצריך להיות פרסה, אבל יש עניין של בקמת יהיה. מה זה בקמת יהיה? אבוי דיסה ברורים. אבוי דיסה ברורים, כן יש. ירידה במקום סקיילי, במובן הכל בגדרי התוירה. עוד בנגעי ל"ג בעומר, רב שמעון בר יוחאי גם כן פורץ את המחיצות האלה. זה שפרימיס התורה התגלה פה למטה, זה שביר את המחיצות. לפני הרשב"י היה פרימיס התורה בהלם, גומר, לחידס גילה וגם דיו בסייסר, ויותר מזה, הרשב"י בעצמו, ביום ל"ג בעומר, הוא גילה סוידס התוירי כאלי שכל החיים לא גילה ולושנה הזוירי הוא מפחד לגלות אותו. ביום הסטלקס עוס היה שבירס המחיצס. אז זה עד הגל הזה שכתוב אצל ינקה ולובן שיש מחיצה אבל אין מחיצה. זה מחיצה כדי ערי כדי. הבנים, זאת אומרת שהאלים והתחני כן מתחברים. וזה נפעל בל"ג בעומר, בתויר המובן, זה נותן את הכוח, אף כך לברר, וכן הלאה והלאה.